אוקיי, אז היום נעשה כימיה קוונטית. קודם כל, השם שלי שרבל, אני המתגבר או המתרגל שלכם. כמו כל שנה, זה בטוח מה שאני אומר לכם, מי שמשתתף, שואל, אפילו נותן תשובות לא נכונות, מנסה כמה שאפשר להשתתף, זה באמת באמת עוזר. כמובן, אפשר לראות את ההקלטות, אבל מאוד מומלץ להיות איתי בלייב. כמובן, מי שלא יכול, זה בסדר גמור. ומי שלא יהיה איתנו ורואה את ההקלטות ויש לו שאלות, מוזמן תמיד לשאול אותי בפרטי או בקבוצה, אני אשמח לעזור תמיד. קצת מוזר, אבל הנושא הזה, אני כמובן תבינו את הכל בסוף היום, אני מקווה, אבל לא לנסות להתעמק בנושא הזה. כאילו לא לנסות להבין מה זה L, מה זה ML, כאילו ההגדרות. לא לנסות להבין את ההגדרות. מה שאנחנו רוצים בסוף זה לקבל 100, לדעת איך לפתור שאלות, לנסות להבין את זה כמה שאפשר, אבל להתעמק בזה ככה לאינפורמציה שלכם, אני לא ממליץ, רק בנושא הזה כמובן. אוקיי, אז קודם כל נתחיל, כדי להבין את זה צריך לדבר על המבנה של האטום. אז מה זה המבנה של האטום? יש לי גרעין, שיש בגרעין כמובן פרוטונים ונייטרונים, ומסביב לזה יש אלקטרונים, אבל אלקטרונים לא נמצאים כולם בעיגול אחד, אלא הם נמצאים. שרבר, כן. שלחת קישור לקבוצה. אין בעיה, אני אשתתף, תודה. אוקיי, אז הם נמצאים במרחקים שונים מהגרעין. אוקיי, אז כדי להבין את זה בואו ניתן דוגמה. חמצן, צריך להיות טבלה מחזורית אתכם בשיעור הזה. אז בואו נסתכל על חמצן. מישהו יכול להגיד לי כמה פרוטונים יש לחמצן? חמצן הוא O בטבלה מחזורית. כמה פרוטונים יש לו? שזה מספר 8. אז המספר האטומי זה 8. זה המספר האטומי. מספר האטומי זה כמה פרוטונים יש לו. כמה פרוטונים. בסדר? אוקיי, אז 8. כמה אלקטרונים יש לו? תמיד מספר הפרוטונים שווה למספר האלקטרונים, אלא אם יש מטען. אבל עכשיו לא נדבר על המטען. אז מספר אטומי זה אותו דבר כמו מספר אלקטרונים אם אין מטען. אז בעצם לחמצן יש 8 אלקטרונים. אבל איך הם מסודרים? בוא נגיד שיש פה גרעין, בגרעין יש 8 פרוטונים, אבל איך מסודרים האלקטרונים? האם כאילו זה עיגול אחד, זה שני עיגולים, שלוש, כמה עיגולים יש לי, כמה מרחקים יש לי מהגרעין. אז כדי לדעת את זה, צריך לדעת את הקונפיגורציה האלקטרונית של האטום, אוקיי? אז הקונפיגורציה האלקטרונית חובה לדעת, אבל זה מאוד מאוד קל. בואו אני אראה לכם את הטבלה הזאת. אוקיי, אתם רואים את זה? אם, כמובן, זה לא יהיה אתכם במבחן, אבל כדי לדעת, כאילו, איך לבנות את הטבלה הזאת, תסתכלו על זה, זה קל. כאילו, זה 1S, 2S, 3S, 4S, וממשיך הלאה. עכשיו, אחרי S יש לי P, אז, אבל מ-P, הטור של ה-P מתחיל מ-2, כאילו, מהשורה השנייה, אז פה, 2P, 3P, 4P, 4P ועלה. ואז יש לי D, אבל זה מתחיל מהשורה השלישית, אז זה 3D, 4D. אוקיי? ואז F שזה מתחיל בשורה הרביעית, 4F כך. ואז אתם עושים את החצים בצורה כזאת. אוקיי? ב-S אני יכול להכניס מקסימום 2 אלקטרונים. ב-P אני יכול להכניס מקסימום 6 אלקטרונים. ב-D אני יכול להכניס מקסימום 10 אלקטרונים. וב-F 14. בקושי אני לא חושב שתגיעו ל-F, אבל בכל אופן F 14. אז עכשיו אני יודע שלחמצן יש לי 8 אלקטרונים, אז בואו נבנה ביחד את הקונפיגורציה האלקטרונית. אז איך אני מתחיל? לפי החצים. זה, מהחץ הראשון. אז מה זה החץ הראשון? זה 1S. אז בעצם 1S, כמה אלקטרונים אני יכול להכניס ב-S? מקסימום 2. 2, מצוין. אני צריך להגיע ל-8 אבל, אז אני ממשיך. ואז יש לי 2S, אני יכול להכניס עוד 2. אז הנה, הגעתי ל-4, לא מספיק, אני צריך להגיע ל-8. אז 2P,
אני יכול להכניס ב-P מקסימום 6, אז 4, כמה אלקטרונים חסר לי כדי להגיע ל-8? 4. מצוין, אז זה 2P, 4. זאת הקונפיגורציה האלקטרונית. למה זה עוזר לי? למה זה עוזר לי? עכשיו אני יכול לצייר את האטום של החמצן, אוקיי? כי אני יודע שיש, כאילו, אם אתם מסתכלים על, על הקונפיגורציה האלקטרונית, יש לי n שווה ל-2. מה זה n? n זה המספר הגדול. כמה מרחקים, כמה עיגולים יש לי? אז יש לי 2. אז כאילו, אם אני מצייר פה את הגרעין, שיש בו 8 פרוטונים, יש לי פה 2 אלקטרונים, שזה n שווה ל-1, שזה זה, ויש לי עוד מרחק, שזה n שווה ל-2, שיש בו 6 אלקטרונים. אתה יכול להסביר עוד פעם מה החשיבות של החץ הזה? של החץ זה הסדר של הקונפיגורציה האלקטרונית. אוקיי? אז כאילו ככה, אתה מתחיל 1s, ואז 2s, ואז 2p, ואז 3s, ואז 3p, ואז 4s. ככה זה הולך, לפי החצים. אז זאת אומרת, החץ השלישי הוא הקבוצה 2p ועוד 3s? כן. הבנתי. בוא נעשה עוד דוגמה כדי להבין את זה טוב. מישהו יבחר לי בבקשה אטום שאין לו מספר אטומי כל כך גבוה. בעצם לא משנה, בוא נבחר סידן למשל, קלסיום. אוקיי, קלסיום, סידן, כמה פרוטונים יש לו? 20. אז כמה אלקטרונים יש לו? כי הוא לא טעון ניטרלי, אז 20 גם. אז בוא נתחיל לצייר את הקונפיגורציה האלקטרונית. אז זה מתחיל ב-1s. אז 1s זה 2. ואז 2s, 2. ואז 2p, 6. אני צריך להגיע ל-20, עכשיו אני ב-10. ואז 3s, 2. ואז אחרי 3s, מה יש לי? 3p. 3p, 6. עכשיו אני ב-12 ועוד 6, 18. אחרי 3p, מה יש לי? 2s בחזקת 2. 2s? 4s2. מצוין, 4s2, מצוין. האם אני צריך להמשיך או זה מספיק? הגעתי ל-20? כן. כן, 20. זאת הקונפיגורציה האלקטרונית של הסידן. אז בעצם מישהו יכול, כאילו, עכשיו אפשר לדעת כמה, איך לצייר את זה בעצם. יש לי את הגרעין, אוקיי? ואז מה המספר שלהן? כאילו כמה עיגולי אנרגיה, בוא נקרא לזה עכשיו, כי עדיין לא הגעתי לגוונטית. אז בעצם יש לי 1, שיש בו 2, כאילו שזה זה, ואז יש לי 2, ואז יש לי 3, ואז יש לי 4. אז בעצם יש לי 4 מרחקים. 2, 3, 4. אמרנו, פה יש לי 2 בראשון, בשני יש לי 8, בשלישי יש לי גם 8, וברביעי יש לי 2. בסדר? מובן? שורבל, יש... סליחה, מה? אני ביקשתי ללמוד, אתה יכול להסביר שוב פעם בבקשה. כן, אבל מאיזה נקודה להסביר את ה... זה מובן? לא. כאילו, הקונפיגורציה האלקטרונית. כן, לא הבנתי את זה. אין בעיה. אוקיי, אז אני יודע שלסידן יש 20 אלקטרונים. אני צריך לסדר אותם בוא נגיד באורביטלים שלהם, אוקיי? אז את פשוט הולכת לפי הטבלה הזאת. את יודעת שב-S, את יכולה להכניס מקסימום 2 אלקטרונים. ב-P, מקסימום 6, ב-D, מקסימום 10, וב-F, מקסימום 14. אתה יכול לעשות כאילו דוגמה ביסוד של האלקטרון גדול יותר כדי להבין מי אחוז. אין בעיה, אין בעיה. אחרי שנעשה את זה עוד פעם, אני אעשה עוד אטום, אין בעיה. אוקיי, אז אתם מתחילים לפי החיצים, לפי החיצים האלה מלמעלה למטה, בסדר? אוקיי, אז זה החץ הראשון, כך.
אז זה בעצם 1s. אנחנו צריכים להגיע ל-20 אלקטרונים. אוקיי, אז זה החץ הראשון, 1s, 2, כי ב-s אני יכול להכניס מקסימום 2. ואז אני ממשיך לחץ השני, זה 2s. 2, כי s יכול להכיל 2. ואז החץ השלישי, זה 2p, 6, ואז אני ממשיך 2p, 3s. 2p, 3s. עכשיו אני ב-12, אני צריך להגיע ל-20. אוקיי? אחרי החץ השלישי יש לי את החץ הרביעי. זה 3p, 6. אוקיי? עכשיו אני ב-18, ואז 4s2, עכשיו אני ב-20. וזאת הקונפיגורציה האלקטרונית של סידן. 20 אלקטרונים. בסדר? אחרי זה אמרתי שהמספר הזה, הגדול, הוא מציין את ה... את העיגול, את המרחק מהגרעין. אז בעצם, כמה מצבי אנרגיה יש לי? 1, 2, 3, 3, 4. אוקיי, אז זה הגרעין. אז יש לי 1, 2, 3, 4. ואיך אני יודע כמה אלקטרונים יש בכל... מרחק, אוקיי? אז במרחק הראשון יש לי 2, בשני יש לי 8, הנה 2 פלוס 6, 8, ובשלישי יש לי גם 8, וברביעי יש לי 2. בעצם ככה, 2, 8, 8, 2. ובואו נעשה עוד אטום אחרון, שהוא יש לו מספר אטום יותר גבוה. מי ביקש ממני? תגיד לי אטום. יש לך טבלה מחזורית? תבקש ממני פשוט אטום. תבחר לך אטום. לא 117, כאילו זה ייקח חצי שעה. מה יש ב-30? אולי 30? CO. CO? אוקיי, כמה המספר, מה המספר אטומי? 27. 27. אוקיי, אז מישהו ינסה להתחיל לפי החצים. צריך להגיע... 1s בחזקת 2. לא צריך בחזקת, 1s2, אוקיי, תמשיך. 2s2, 2b6, אוקיי. 3s2, 3b6, 3d8. אחרי 3p, מה יש? שנייה, 4, 10, 12. לא, תסתכל על החצים. אתה סופר, אין בעיה, 10, 12, 18. 18. אז צריך עוד 3D, לא? לא, תמשיך, אתה ב-3P עכשיו. אתה בחץ הזה. תמשיך עם החץ. 14. כן, תמשיך עכשיו. אתה ב-20. 3D, 8. 8? למה 8? 7. סליחה, 10, 10. רגע, עד לכאן אתה ב-20. 20. 3D, 7. 7, בסדר? D אפשר להכיל, כאילו, D יכול להכיל עד 10, אבל פה אני צריך רק 7 כדי להגיע ל-27. אני יכולה לבחור כמה להשים? כאילו, אם נגיד יש עד 10, אני יכולה להגיד, אני אקח ממנו רק 4? כן. אם זה, אבל לא באמצע, כאילו, פה... רק במספר הסופי. רק בסוף, כן. אם זה לא באמצע, אז צריכה למלא את זה. ותגיד, מבחינת החצים, כן. בתוך הריבועים, אז איך זה... לא דיברנו על זה. עדיין לא דיברנו, טוב. כן, אין בעיה. אוקיי, עכשיו נדבר על המספרים הקוונטיים. אתה יכול לחזור שנייה? סיום. מחקתי, סליחה, מה אתה רוצה? לא משנה, תמשיך, לא משנה. אפשר שאלה רק? כן. נכון שהיה שם 4-2 ו-3-7, אז איך זה מבחינת עיגולים עכשיו? באיזה מרחק הם נמצאים? כי זה כאילו מספר ירד. שאלה טובה, שאלה טובה. לא, תמיד אתה מסתכל לפי המספר, בסדר? לפי המספר שמופיע פה. אז האלקטרונים שהם פה,
אוקיי, נדבר על היוצא מן הכלל, אבל האלקטרונים שהם פה, זה עדיין ב-N שווה ל-3. אוקיי? אז פה האלקטרונים האלה הם ב... כאילו ב... איך אומרים? בקליפה השלישית. בקליפה השלישית. ואלה ברביעית, למרות שהם באים אחרי, אבל הם עדיין לפני. בסדר? תמיד אתה מסתכל לפי, לפי המספר הגדול. אוקיי, אז יש 4 מספרים קוונטיים, N, L, ML ו-MS. אבל עכשיו אתם מבינים מה זה N. N זה מספר הקליפות, מספר הקליפה. זה יכול להיות, כאילו, זה מספר קליפה, אז כמובן זה לא יכול להיות 0, כי זה מתחיל בקליפה הראשונה, או שנייה, או שלישית. N קליפה 2.5. אז זה יכול להיות כל מספר שהוא גדול, כאילו, 1 וגדול יותר. אז 1, 2, 3, חייב להיות גדול מ-1. חייב להיות גדול מ-0 בעצם, 1 או 1 פלוס. עוד 7. כן. מה אמרת? שמעתי עוד שאלה, מה אמרת? לא, אמרתי שאני יכול להיות מ-1 ל-7. כן. אוקיי. בעצם, אם זה חיובי, אז זה לא טעות. לא, חיובי שלם, אוקיי? חיובי שלם, זה יותר מדויק. חיובי שלם חייב להיות. אוקיי. L יכול להיות מ-0 עד n-1. מ-0 עד n-1. אז אם n שווה ל-4, L יכול להיות 0, 1, 2, 3. מה ההגדרה המילולית של L? אוקיי, זה בדיוק מה שלא רציתי שתשאלו את ההגדרות, אבל אני אסביר את זה טוב. L יכול להיות 0, 1, 2, 3. כאילו בדרך כלל זה מקסימום 3. אם זה 0, זה אומר לי שזה S. אם זה 1, זה אומר לי שזה P. אם זה 2, זה אומר לי שזה D. ואם זה 3, זה אומר לי שזה F. זה אומר לי איזה אורביטל פה נמצא. S, P, D, F. עכשיו, אחרי הדוגמאות, תבינו את זה יותר טוב, מבטיח לכם. אבל תרשמו לכם את זה, זה כל כך חשוב, המספרים הקוונטיים. וזה קל מתי שמבינים את זה. אוקיי, אז זה ה-L. ML, זה יכול להיות ממינוס L עד L. אז אם L היה 3, אז ML יכול להיות ממינוס 3 עד 3. אם L היה 1, אז ML יכול להיות ממינוס 1 עד 1. זאת אומרת, הוא יכול להיות מינוס 1, 0 או 1. ו-MS זה פשוט הסיבוב. זה יכול להיות מינוס חצי או פלוס חצי. אם זה מסתובב כאילו נגד כיוון השעון, או עם כיוון השעון, זה לא... כאילו לא חשובה ההגדרה של זה. בדרך כלל היא שואלת על זה, בוא נגיד, איזה מספר פה לא תקין. ואז היא מביאה לכם, בוא נגיד, MS שווה ל-1. לא נכון, MS זה שווה חצי או מינוס חצי. היא מביאה לכם, בוא נגיד, N שווה למינוס 1. אז זה לא נכון, כי N חייב להיות 1, 2, 3. אוקיי, זה לא מספיק טוב. בוא נעשה דוגמה. בלי דוגמאות אי אפשר. רשמתם את זה? זה חשוב. רק תרשמו את זה. בסדר, הכל מקלט, אבל תרשמו את זה. אבל אפשר לחזור מה זה L בדיוק? כן, L בדיוק. זה L זה האורביטל. עכשיו מתי שנעשה דוגמה זה יהיה יותר מובן, אבל אם זה L... אז זה פשוט אומר לי איזה אורביטל זה, S, P, D, F. אם זה 0 זה S, אם זה 1 זה P, 2, D ו-3, F. אם L שווה 4, אז מה? אוקיי, אז אתם לא, כאילו אין אורביטל מעבר ל-F, בדרך כלל זה מקסימום עד 3. אבל אני אוהב שאתם סטודנטים עמוקים ואוהבים ללמוד. אני לא בן אדם עמוק, אבל עד 3 מספיק. בוא נעשה דוגמה. אטום, בוא נעשה חמצן. חמצן. יש לו
8 אלקטרונים. אז בעצם הקונפיגורציה האלקטרונית שלו, אמרנו זה 1s2, 2s2, ו2p4. אוקיי? אז בוא נגיד שיש שאלה מה המספרים הקוונטיים של האלקטרון האחרון. מה זה האלקטרון האחרון שנמצא פה באחרון? אבל עכשיו נגדיר מה זה אלקטרון האחרון בדיוק. עכשיו מי שאל אותי על הריבועים, עכשיו אנחנו עושים את זה. אוקיי, אז S זה ריבוע אחד. P זה שלושה ריבועים. D זה 5. ו-F זה 7. תסתכלו על הקונפיגורציה האלקטרונית שלי. אני מתחיל ב-1S. 1S, אז S זה ריבוע אחד. ואז יש לי עוד S, שזה עוד ריבוע. ואז יש לי P, שזה שלושה ריבועים. ב-1S, כאילו זה 1S, זה 2S, זה 2P. ב-1S יש לי שני אלקטרונים. 1, 2. חייבים להיות בכיוונים הפוכים. ב-2S יש לי גם שני אלקטרונים. עכשיו, אם יש לי יותר מריבוע אחד, אני ממלא כיוון ראשון ואז כיוון שני. זאת אומרת, 1, 2, 3, ואז 4, 5, 6. אבל פה יש לי רק 4. מתי שמבקשת ממכם המספרים הקוונטיים, אתם חייבים לעשות שני דברים. קונפיגורציה אלקטרונית וזה. קונפיגורציה אלקטרונית וריבועים. תמיד תעשו את זה. לא משנה אם אתם יודעים 100%. תעשו קונפיגורציה וריבועים. נעשה עוד דוגמה כמובן, אבל עכשיו בואו נפתור את השאלה שזה מה המספרים הקוונטיים של האלקטרון האחרון. אז מה זה האלקטרון האחרון? אתם רואים אותו פה. זה האלקטרון שציירנו אחרון. זה האלקטרון האחרון. אוקיי? אז מה המספרים הקוונטיים שלו? ה-N שלו הוא שווה ל-2, כי הוא נמצא ב-N שווה ל-2. בקליפה השנייה. מה ה-L שלו? אז אמרנו L, זה אומר לי אם זה S, P, D, אז איפה נמצא האלקטרון האחרון? ב-P. אוקיי, אז אתם זוכרים שאם זה L שווה ל-0, זה S. אם L שווה ל-1, זה P. אוקיי? אז L שווה ל-1 פה, כי הוא נמצא ב-P. עכשיו, מישהו יכול להגיד עכשיו, אבל איך אפשר לדעת מה זה ML? כי ML זה ממינוס L עד L. אז בעצם ML יכול להיות לי פה ממינוס 1 עד 1. אז הוא יכול להיות מינוס 1, 0 או 1. איך אני יכול לדעת? אז הנה, יש לי שלושה ריבועים, הם מסודרים לפי הסדר. מינוס 1, 0 או 1. איפה נמצא האלקטרון האחרון? בריבוע הראשון, אז מינוס 1. אז ML שווה למינוס 1. ומה זה ה-MS? האם הוא ככה או הפוך? הוא הפוך, האלקטרון האחרון, אז זה מינוס חצי. אז ה-MS שווה למינוס חצי. ואם נרשום את ML 0, זה גם לא טעות. אם הוא ייכנס לחדר השני. כן, אבל הוא לא נכנס לחדר השני פה. זה האלקטרון האחרון שלי. אז אני חייב לסדר משמאל לימין? כן. יכול להסביר שוב פעם איך ציירת את זה? כן, כן, אנחנו עושים עוד דוגמה. אז עוד דוגמה, זה רק הבסיס, אנחנו עושים עוד דוגמה. שרבל? כן. כאילו זה הקווים האלה, למה קראת לזה מינוס אחד? אז זאת הגדרה, תדע את זה כהגדרה, אוקיי? זה ב-P זה מינוס... זה גם החדר מול שתי... זה גם החדר זה מול שתי... גם קוראים לזה מינוס אחד? הנה, הנה ככה. אם זה P, הריבועים של P זה מינוס 1, 0, 1. אוקיי? אם זה S, S יש לו ריבוע 1, S, אז זה 0. בכל אופן, ב-S זה תמיד L שווה ל-0, כי זה ריבוע 1.
אוקיי? בפי יש שלושה אופציות, אז זה מינוס אחד, אפס אחד. אם זה היה למשל D, זה חמישה ריבועים. מה ה-L של D? זה שתיים. אז ה-ML של D זה ממינוס שתיים עד שתיים, אז זה יכול להיות מינוס שתיים, מינוס אחד, אפס, אחד ושתיים. אז הנה, הם מסודרים. מינוס שתיים, מינוס אחד, אפס, אחד, שתיים. הבנתי. כן. בוא נעשה עוד דוגמה שיש בה D, חבר'ה. מישהו יכול להגיד לי אטום שיש בו D, משהו, בוא נעשה משהו 31. מה יש ב-31? GF. GE. GE. אוקיי, GE. 31. קונפיגורציה אלקטרונית. לא, זה GA. GA? כן. טוב, קונפיגורציה אלקטרונית, הטבלה תמיד שרואה, אני יש לי את זה פה, זה 1S, 2, 2S, 2, 2P6, 3S2, 3P6, מתי שאני מגיע תגיד, 4S2, איפה אני עכשיו? 10, 12, 18, 20. אוקיי, אז זה 20. 3D. 10. 30. ואז 4P1. וואי, לא תביא לכם משהו יותר קשה מזה. אוקיי, בואו נעשה את הריבועים. לא לשכוח, S זה ריבוע 1 ו-P זה 3. ו-D זה 5. אוקיי, אז יש לי 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, 3D, וארבע פי. למה שמת ב-3D 5? כי D יכול להכיל 10 אלקטרונים, אז זה צריך 5 ריבועים. לזכור, ש-S זה ריבוע 1, P זה 3, D זה 5, ו-F זה 7. לזכור את זה. 2P, 3S, 3P, 4S, 3D, 4P. ולמלא פשוט. הכל מלא כמובן, אבל אני ממלא בסדר הראשון, בסדר הנכון. אנחנו רוצים את המספר הקוונטי של האלקטרון האחרון, אז אנחנו רחוקים מזה עדיין. תסתכלו איך אני ממלא, ככה צריך, בסדר? לפי הסדר אנחנו. למרות שהכל מלא, אבל מלאים בסדר אנחנו. זה האלקטרון האחרון. אוקיי, אז מה ה-N שלו? מספר הקוונטי הראשון. ארבע. ארבע, מצוין. L, מה ה-L שלו? מה האורביטל שהוא נמצא בו? S, P, D או F? איפה הוא נמצא? P. P, אז מה זה P? מה ה-L של P? 3. S זה 0. P זה 1. זה 1. כן. D זה 2 ו-F זה 3. בסדר? אז ה-L שלו זה 1. ה-ML שלו הוא יכול להיות ממינוס 1 עד 1, אבל הריבועים זה מינוס 1, 0, 1, אז הוא במינוס 1. מינוס 1. מצוין, ומה ה-MS שלו? למה L 1 שוב פעם? כי זאת ההגדרה, אוקיי? זאת ההגדרה של חצי. ה-L. בסדר? זאת ההגדרה של ה-L. שוב פי? אוקיי, הבנתי. כן, ו-MS זה פלוס חצי כי הוא למעלה ככה, הכיוון שלו למעלה. קשה. לא קשה. טרבל.
כן. רק כאילו לא מבין למה בחדרים במעלה, בסוף, בשלוש חדרים, זה כן. מול 4B. כאילו, איך אתה יודע מה למלא, מה לא למלא? כי זה לפי מה? לפי הקונפיגורציה האלקטרונית. כאילו, אם יש לי 4B, 3, כן. אז אתה ממלא את החדר הראשון, ובאז, הבנתי. ככה, 3. אם זה היה 3. אוקיי, okay. עכשיו תתרכזו טוב, כי היא אוהבת לשאול על היוצא מן הכלל, אז יש יוצא מן הכלל אחד, בוא נעשה את זה. תבינו את זה פשוט, לא לסבך את זה. יוצא מן הכלל אחד. שנייה, אני אבטח את התמונה של כל הריבועים, דקה. אוקיי. Okay. תסתכלו על זה, זה בעצם אותו דבר, פשוט כל קו זה כאילו ריבוע היה. אוקיי, למה כאילו רשום פה increasing energy? למה כאילו זה עולה באנרגיה ככל שזה מתרחק מהגרעין? בוא נגיד, אם יש לי פה הגרעין שזה פלוס, זה מכיל פרוטונים, אז יש לי פה את הקליפה הראשונה שהיא קרובה מהגרעין, יש בה אלקטרונים כמובן, יש לי פה קליפה שנייה, n שווה ל2, n שווה ל-3, n שווה ל-4. אם אתם שמים לב, ככל שזה מתרחק יותר מהגרעין, אז זה עולה באנרגיה. למה? כי הגרעין הוא פלוס, והאלקטרון הוא מינוס. אז ככל שהוא מתרחק, אז אם יש לי אלקטרון פה, בסדר, יש עדיין משיכה קצת, אבל לא כמו עם אלקטרון שנמצא פה. אז האלקטרון הזה הוא יותר חופשי, יותר זז, יותר יש לו אנרגיה. אז בגלל זה הוא עולה באנרגיה ככל שזה מתרחק בגרעין. אוקיי, אפילו אם זה באותו n, אוקיי, פה שניהם ב-n שווה ל-2, אוקיי, אבל לפי הקונפיגורציה האלקטרונית, P הוא יותר גבוה מאנרגיה מ-S, אפילו אם זה באותה קליפה, אבל P הוא יותר גבוה באנרגיה מ-S. איך אתם יודעים שזה יותר גבוה באנרגיה? לפי הקונפיגורציה האלקטרונית, לפי החיצים, 2P בא אחרי 2S, אז הוא יותר גבוה באנרגיה. בסדר, אם ישאלה אתכם על על האנרגיה, אז כמובן, ככל שזה מתרחק מהגרעין, הוא יותר, יש לו יותר אנרגיה. אם הוא פחות, יש לו פחות אנרגיה, אוקיי, אז הוא נקרא יותר יציב, אוקיי? אז בכימיה יותר יציב הוא יותר שמח. אלקטרון לא כאילו הוא חופשי, הוא זז, אז הוא שמח, לא. הוא לא אוהב להיות אנרגטי, הוא אוהב להיות יציב, רגוע, לא לזוז יותר מדי. אז ככל שהוא יותר קרוב לגרעין, אז הוא יותר יציב, יותר מבסוט, יותר שמח. אז זה מוביל אותנו ליוצא מן הכלל. אם אתם שמים לב, לפני כל D יש לי S. תסתכלו, לפני כל D, מה יש לי? S. ואם אתם שמים לב, הם כל כך קרובים באנרגיה, תסתכלו כמה אני עולה פה מ-S ל-D, קצת. אוקיי? אז האורביטלים אוהבים להיות או חצי מלא, או מלא. אם זה חצי, מה זה חצי מלא? למשל, D יכול להכיל מקסימום מלא כמה? כמה אלקטרונים? 10, אוקיי? D, 10. P זה 6, אז D מלא זה 10, אז אם זה היה D מלא, ככה. בואו נתחיל בחצי מלא. זה חצי מלא. זה D חצי מלא. זה יציב, זה שמח. אז חצי מלא ומלא, אנחנו רוצים את זה. זה טוב, חצי מלא או מלא. אוקיי, אז זה, ככה זה טוב, וככה זה אפילו מצוין. חצי מלא או מלא. עכשיו, אם היה מקרה שיש לכם, בוא נגיד, היה לכם 4S2, ואז 3D4. תסתכלו על זה. זה כל כך קרוב להיות חצי מלא.
אז אם יש לכם 3D4 או 3D9, אלקטרון יכול לקפוץ מ-S ל-D, כדי לעשות את זה חצי מלא או מלא. רק במקרה הזה, רק במקרים האלה, שזה מסתיים לכם ב-3D4 או 3D9, אז אלקטרון קופץ מ-S ל-D, אז בעצם האלקטרון הזה קופץ לכאן, ואז יש לכם 4S1, 3D5, או 4S1, 3D10. בואו נעשה דוגמה. רק אני לא זוכר איזה אטום. אני חושב שזה CU, אם אני לא טועה. כמה אלקטרונים יש ל-CU? אם קפץ שם מינוס חצי ל... רגע, תמשיך. כן, אבל תמשיך את השאלה. אם קפץ שם מינוס חצי, אז זה לא אמור להיות מינוס חצי ב-D? לא, לא, מינוס חצי זה הכיוון של האלקטרון. אבל מתי שהוא קפץ הוא משנה כיוון, אבל שאלה טובה. אוקיי? כי פה זה לא יכול להיות ככה. ואז זה ככה. לא. אוקיי? זה תמיד לפי הסדר שאנחנו יודעים. שאלה? אני פשוט לא... עוד שאלה אמרת? כן. כן, כן. זה מקרה הזה מיוחד, זה רק מ-C ל-D? רק מ-S ל-D. מ-S ל-D, כן. כן. כן, זה רק מ-S ל-D קורה. אני לא בטוח שזה CU, אמרתם 27, בואו נבדוק אם 29. זה... 29. 29. אוקיי, בואו נעשה את הקונפיגורציה האלקטרונית שלו, זה 1S2, 2S2. אתם כבר ככה תדעו אפילו בלי הטבלה. לא, אני צוחק, אני אפילו 2S2P6, ואז 3... זה מולי. 3S2, 3P6. 4S2, אני יודע עד כאן זה 20, כי זה של הסידן. אוקיי, ואז 3D9. כן, זה היוצא מן הכלל, ידעתי. אז הנה, הסתיים לכם ככה, תסתכלו. 3D9, מתי שאתם רואים 3D9, או 3D, סליחה, לא 3D9, או אתם רואים D9 בסוף, או D4, צריך להיות ככה, אור אדום. יש יוצא מן הכלל פה. אם אתם רואים בסוף D9 או D4, הנה, יש יוצא מן הכלל. אתה לא צריך לשים לפני ה-3D9 את ה-4P? 3P? זה היה 1S2S2P3S, 3P, 4S, 4P ואז 3D. לא, לא, זה ככה, 4S ואז 3D. אוקיי. אוקיי? אז 4S2, אם אתם רואים D9 או D4, אז הנה, יש לי יוצא מן הכלל פה. מה קורה בעצם? אלקטרון קופץ מ-S ל-D, אז בעצם... זה לא נכון, צריך להיות 4S1, 3D, 10. זה נכון. האלקטרון שנשאר ב-C יהיה חיובי? ב-S, ב-S. כן. ב-S. כן, אבל היא לא תשאל אותך על זה. היא תשאל אתכם על האלקטרון האחרון בדרך כלל, אם זה חיובי או שלילי. אבל מה ההבדל כאילו בין הצורה הזו לצורה לפני כאילו? לצורה אתה מתכוון בכיוון? לא, מתכוון ש-4S2, 3D9. כאילו מה הבדל בין זה לזה? 4S2 זה היה ככה. ואז היה לי D9, אז D9 זה ככה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. זה היה כך. אז לא. בגלל שיש לי D9, אז האלקטרון הזה... קפץ לי פה. בסדר? אוקיי. יופי. זה כל הכימיה הגוונטית, יוני. טוב, אבל לא. בוא נעשה עוד דוגמאות.
נעשה עוד שתי דוגמאות, ואז נעשה פרמגנטי ודיאמגנטי, ואז באמת זה הכל. זה נושא מאוד פשוט מתי שמבינים את זה. אוקיי, בוא נעשה דבר כזה. יש לי או מינוס 2, ואני רוצה לדעת את המספרים הגוונטיים. נו, למה אני כותב? צריך לדעת את המספרים הגוונטיים של האלקטרון האחרון. אז איך עושים את זה? אני אתן לכם כמה דקות כדי לנסות בעצמכם. זאת שאלה, יש לכם או מינוס 2, לא לשכוח שמטען, אם יש לי מטען מינוס 3, זה מוסיף לי 3 אלקטרונים. אם יש לי מטען פלוס 2, זה מחסיר לי 2 אלקטרונים. אוקיי, אז פה יש לי מינוס 2. תנסו לעשות את הקונפיגורציה אלקטרונים, ואז המספרים הגוונטיים של האלקטרון האחרון. בסוף יהיה 3S2, חזקת 2. אני עדיין לא עשיתי את זה. פה תנסה, ואז, ואז אתה דווקא תפתור נפתור ביחד איתך. אבל תנסה לעשות איך שאתה יודע. אתם 56 בכיתה? בדרך כלל זה 59. וואי. בדרך כלל כאילו זה מקסימום 13 סטודנטים כל שנה. שבן, מה זה ML? ML בעצם, אם אתה חושב על זה, אז בוא נגיד ש-L שווה ל-1. אז ML, כאילו מה זה L שווה ל-1? זה P. אוקיי, אז ML, מה זה יוצא? זה יוצא ממינוס 1 עד 1. אז כאילו זה יוצא מינוס 1, 0, 1. אז בעצם ML אומר לך את מספר הריבועים, תמיד. אוקיי? אז הנה, תסתכל, ריבוע... 2, 3. האופציות של ה-ML הם מספר הריבועים. אם זה היה לך L שווה ל-2, אז בעצם זה אורביטל D. אוקיי, אז ML יכול להיות מינוס 2, מינוס 1, 0, 1, 2. בגלל זה ל-D יש 5 ריבועים. יש תלמידים שממתינים שתאשר אותם. הנה, אשרתי עכשיו. מה זה? מישהו עשה, מישהו הצליח? אני חושב שכן. אוקיי, אז... מישהו מכם שאמר כן, שיגיד לי איך. כמה אלקטרונים יש ל-O? 10. ל-O מינוס 2 יש 10. אז כאילו ל-O יש 8, אבל בגלל שפה יש מינוס 2, אז 10 אלקטרונים צריך, זה ההבדל היחיד. אוקיי, קונפיגורציה, מה זה? 1S בריבוע, 2S בריבוע, 2P בשלישית, 3S בריבוע, ושלוש פי אחד. אוקיי, אז למה פה זה פי 3 ולא פי 6? פי יכול להכיל מקסימום 6.
שש או שלוש? שש. זה שלושה ריבועים, אבל שישה אלקטרונים. חשבתי שלוש. לא, שש. אוקיי, אז זה שתיים פי, שש, וזאת הקונפיגורציה. הנה, ככה זה עשר. ועכשיו נעשה את הריבועים. יש לי 1S, 2S, וכמה ריבועים יש לי פי? שלוש. מצוין. אחד אס, שתיים אס, שתיים פי, ופשוט ממלאים. היום, לפני שאנחנו הולכים, אני רוצה שנקה את הרצפה. טוב. אני עושה שאתה פי. אפשר לעשות מיוט? זה בעיה, אנחנו לא יוצאים איתה. אוקיי. מיכאלי. אין בעיה, הכל בסדר. אז זה ככה, ככה, וככה. מצוין. מספרים מגוונטים של אלקטרון אחרון, שזה זה. N, N למה שווה? מינוס חצי. N. שתיים. N זה שתיים. N, אוקיי? עכשיו, L זה כאילו אורביטל. אחד. אחד, אחד. אוקיי? לזכור ש-L שווה ל-0. אם זה 2, אז זה מינוס 2 עד ל-2, כאילו? לא, לא. N זה המספר כאילו הגדול. זה הקליפה. איזה קליפה? זה 2. זה בקליפה מספר 2. זה N. אוקיי? L זה האורביטל. באיזה אורביטל זה נמצא? זה S או P או D או F. פה זה נמצא ב-P, אז L שווה ל-1. אמרנו, L שווה ל-1 זה P. אוקיי, עכשיו ML זה יכול להיות ממינוס 1... עד אחד, זה מינוס אחד, אפס או אחד, אבל פה הוא נמצא באחד, צדקת. מצוין. אז ML שווה לאחד. ו-MS, בגלל שזה האלקטרון הפוך, כמו שאמר, זה מינוס חצי. אז אלה המספרים הגוונטיים של או מינוס אחד, או מינוס שתיים. אני רוצה להבין את ה-ML הזה. אוקיי, אז ML, אם את רוצה שתקה לה לזכור את זה, זה ככה. אם זה P, אתה יכול לכתוב מול ML זה מינוס 1, 0, 1. מישהו רשם משהו בצ'אט? מה קורה? לא, אמרתי ש... אוקיי. אמרתי ש... לא, את נתק לי. אמרתי שאתה יכול לכתוב ML שווה מינוס 1, 0, 1. כן, בדיוק ככה, אבל אני רוצה להסביר את זה שוב פעם. אם מישהו לא רוצה כאילו לזכור את זה, כאילו אם מישהו לא רוצה להבין את זה בעצם, אז S זה תמיד ריבוע אחד. P זה תמיד שלושה ריבועים, זה תמיד ככה, לא משתנה. ו-D זה חמישה ריבועים. אוקיי? ו-F זה שבע. בדרך כלל לא מגיעים ל-F, אבל בכל אופן ככה. 5, 6, 7. ה-L של ה-S, ה-L, אני מדבר על ה-L עכשיו, זה 0, 1, 2, 3. זה, אלה ה-L'ים, בסדר? אז ה-ML, ה-ML של ה-S, זה תמיד 0. כאילו פה זה נעשה L, פה נעשה, זה נעשה ML. ה-P, ה-L שלו זה 1, אז ה-ML שלו זה מינוס 1, 0, 1. אז הנה, מינוס 1, 0, 1. תמיד ככה. אוקיי? ה-ML של ה-D זה ממינוס 2 עד 2. אז זה מינוס 2, מינוס 1, 0, 1, 2. תמיד, תמיד ככה ה-D. וה-F זה ממינוס 3 עד 3, אז זה מינוס 3, מינוס 2, מינוס 1, 0, 1, 2, 3. תמיד ככה. תמיד אלה המספרים של הריבועים. אפשר שאלה? כן. אנחנו בהתחלה כתבנו ש-L יכול להגיע עד N-1, נכון? שוב פעם? L, נכון? כן. יכול להגיע עד N-1, כן? נכון. באיזה מקרה זה מגיע לשם? ל-N-1? כן, כי עכשיו עדיין הוא כזה... כאילו אני לא זוכר דוגמה מסוימת, אבל בוא נגיד אם n שווה ל-4, אתה מתכוון מתי l יהיה שווה ל-3? כן, כן, כן.
לא יודע איזה דוגמאות עשינו, אבל זה אפשרי לגמרי. אפשרי. כאילו, אפילו אם עדיין לא הגענו לזה, אבל בואו ננסה עוד דוגמה, אולי נגיע. אז אם זה היה n שווה ל-2, בואו נגיד, l, כן, היה לנו דוגמה כזאת, n שווה ל-2, ו-l היה p. נכון, נכון, זה נכון. כך. כן. נכון. זה אפשרי. בואו נעשה עוד דוגמה, בואו נעשה... טרבל רק שלונן. כן. לא עושים הפסקה, שרבל? אנחנו פה עד כאילו 1.5, אבל אם אתם רוצים 5 דקות הפסקה, בשמחה. ועדיין עד 1.5? אין לי בעיה, אנחנו כאילו... אני אשמח יותר מוקדם לסיים פשוט. אז... אתה יכול לצאת, אנחנו נשאר איתו. לא, רגע. רגע, נעשה 2 דקות הפסקה, ונמשיך עד 1.5. מה 2 דקות? מה? תגיד, אתה מקליט ומעלה את זה אחרי זה, או ש... לא, מעלה, מעלה ליוטיוב, כן. סבבה, אז מה יש לכם? זה מוקלט. כן, כן, אבל בכל אופן נשאר... תקשיבו, נשאר לנו נושא מאוד קטן, שזה הפרמגנטיות, זה לוקח ממש 10 דקות, נתרגל קצת, ואז נעשה פרמגנטיות, זה מספיק. 2 דקות הפסקה, זה בסדר גמור. נעשה 2 דקות הפסקה, ככה. נשימה קטנה ונחזור, אין בעיה. טוב, לא, לא, תגיד, שתי דקות כאילו, אין מה לעשות, בוא נמשיך וזהו, נסיים פשוט מודם. בסדר, כי חבל, אם נעשה רבע שעה הפסקה, אז כאילו כמעט יסתיים משהו. אוקיי, אז נמשיך. בוא נעשה... רק שאלה, אבא, שאתה אמרת שאין יכול להיות, לא יכול להיות אפס בחיים. אל? אין, אין. אין, כן. אז אם n שווה ל-1, אז l שווה ל-0 וגם אם l? רגע, אם n שווה ל-1... l שווה 0? נכון, l שווה ל-0. אם n שווה ל-1, l תמיד יהיה ב-s. ואם l גם 0? כן, זה s. האם l של ה-s? זה 0. p פלוס 3, אני רוצה את המספרים הקוונטיים של האלקטרון האחרון. זה כאילו 15? אין לי טבלה מחזורית, שנייה אני אפתח את זה. 15 ולוחות 3. 5 ו-4, אני לא יודעת... כן, פי זה 15, אבל מה זה פי פלוס 3? כמה אלקטרונים? 12. כן. 18? לא, פלוס 3 זה... את מחסרה 3 אלקטרונים. זה הפוך. אם זה היה אוקיי. כן. אני יכולה להגיד? עשית את הקונפיגורציה? כן. כן, בבקשה. 1S2. כן. 2S2. 2P6. 3S2. מצוין. את רוצה להמשיך? אני לא בטוח יודעת, אבל אין לי בעיה. ריבועים. אז פשוט תמירי את זה לריבועים עכשיו. 1S זה כמה ריבועים? ריבוע אחד. אחד. ו-2S? אחד. ריבוע אחד. ו-P? שלוש. שתיים, סליחה. שלוש. שלוש. P זה שלוש, כי זה שישה אלקטרונים יכול להכיל, אז זה שלושה. ו-S זה גם. אחד. אוקיי. נמלא את זה. שתיים פה. הכל מלא.
כן, הכל מלא בעצם. ואל תשכחו לתת שם. ככה. אז N שווה ל3. מצוין, תמשיך. אנחנו רוצים... N שווה ל-0. L2. למה? L-0. זה S. ה-L של ה-S זה 0. אוקיי. ו-ML? ML? זה 0. ו-MS? מינוס חצי. מצוין. בגלל שעצרנו בריבוע S זה 0 כאילו? כן, בגלל שאנחנו מסתכלים על אלקטרון האחרון פה. אוקיי. שנייה, אתן לכם עוד דוגמה. דקה. רק שאלה, איך אתה יודע שN שווה ל3? כי הוא נמצא בקליפה השלישית. אוקיי, סבבה. אני רוצה עכשיו שתעשו את האחרון, שזה של הכסף, איג'י. בבקשה. אם לא טועים בזה, אז אני חושב שאתם מבינים את הכל. זה בוחן אתכם עכשיו. G, כמה אלקטרונים יש לו? 47. 47? למי ששואל על ההקלטה, אני אשלח לינק שזה יכיל את הפלייליסט של כל התגבורים שלנו ביוטיוב. בקונפיגורציה, או שאתה רוצה גם את האלקטרון האחרון? הכל. עשית את הקונפיגורציה? תגיד. אתה יכול לעלות לנו את הטבלה של הכל? של כל המספרים האלה שהעלית בהתחלה? זאת? כן. שכאילו אמרתי, אחד עשר. האחרון יהיה 4D9. בוא תגיד לי את הקונפיגורציה. רגע, בוא תגיד, מי רוצה להגיד לי את הקונפיגורציה? כי זה החלק הקשה. שנייה. אני. אוקיי, בבקשה. תתחיל מההתחלה. 1S2. 2S2, 2B6,
3 2 3 b 6 3 2 3 b 6 4 2 3 3 d 2 3 d 2 3 d 10 10 סליחה 10 בסדר 4 p 5 4 p 6 5 s 1 ו4 d 10 רגע, פי יכול להכיל לשש, אוקיי? לא לטעות. זה יכול להכיל שש, הכל בסדר. 4 p 6 ואז? 5 s 1 ו4 d 10 d 9, למה 10? אוקיי, מצוין. אתה מעביר אחד מה-S. כן, אז זה היה 5 s 2, 4 d 9 בסוף. זה ככה היה. אבל אמרנו, מתי שאנחנו רואים d 9 או d 4, זה קו אדום. זה לא קו אדום, זה אור אדום. אוקיי? אז בעצם מתי שיש לי D9 או D4, צריך להקפיץ אלקטרון מ-S ל-D. אז פה זה היה ככה, אבל אני מעביר אלקטרון מפה לפה, כדי שזה ה-D יהיה מלא. בסדר? אז זה הנכון. לא לשכוח את היוצא מן הכלל. וגם לא לשכוח, למרות שזה בא אחרי זה, אבל ה-5S הוא יותר גבוה באנרגיה, הוא כאילו נמצא בקליפה יותר רחוקה מהגרעין. אז אם אני מצייר את זה, יש לי גרעין, בקליפה הראשונה יש לי שני אלקטרונים, זאת הקליפה הראשונה, זאת הקליפה השנייה, הקליפה השלישית, יהיו בקליפה החמישית, 5S. כן, זאת הקליפה השלישית, רק כדי לא לטעות. אבל אחרי 4P6 לא אמור לבוא ישר ה-4D10? רגע, רק אני מעגל את זה. ככה. אז בעצם בקליפה הראשונה יש לי 2, בקליפה שנייה יש לי 8, בקליפה השלישית יש לי 18, ברביעית יש לי 8 ועוד 10, 18, ובחמישית יש לי 1. כן. מה רצית לשאול? זה לא אמור לבוא ישר 4P6 ואז 4D10? אחרי לא. פי, אחרי 4P יש לי 5S. בואו נסתכל על הטבלה ביחד. פה. אפילו עדיף להסתכל על טבלה של החיצים, כי זה קצת מבלבל. אוקיי, 4P. צריך להסתכל על טבלה של החיצים, את צודקת. את יכולת שאני התעיתי, זה פשוט היה כדי לדעת את הריבועים. כאילו, פה זה לפי האנרגיה. אבל לפי הרשימה, איך רושמים את זה, צריך להסתכל על הטבלה השנייה, אני מעלה אותה. תמיד להסתכל על זה. אוקיי, על זה. אתם רואים את זה? אוקיי, על זה. אחרי 4P? ב-5S. 5S, ואז 4D. אתה יכול לרשום לנו פה, שוב עוד שנייה כדי שאני אצלם את זה. כמה כל אחד? כן. כאילו ה-S2, אני זוכרת. S 2, P זה 6, D זה יכול להכיל מקסימום 10, ו-F 14. תודה. שרבל. יכול להסביר מה שרשמת בירוק למטה? 2, 8, 18. בעצם רשמתי כמה אלקטרונים יש בכל קליפה. אז אם אני מסתכל על הקליפה הראשונה, יש לי שני אלקטרונים. אם אני מסתכל על הקליפה השנייה, יש לי 8 אלקטרונים. בסדר? ככה. אם אני מסתכל על הקליפה השלישית, יש לי 18 אלקטרונים. רביעית, גם 18, וחמישית, אלקטרון אחד. כאילו, יש לי גרעין, בקליפה הראשונה יש לי שני אלקטרונים, בקליפה השנייה יש לי 8, 18, 18 ו-1.
לא הבנתי את השמונה עשרה. איך קיבלת השמונה עשרה? באיזה קליפה? השלישית זה? כן. אז הנה, שתיים, שש זה שמונה, ופה יש לי עוד עשר. כאילו אתה מחלק אותם לפי החצים? אתה מבין את הקונפיגורציה האלקטרונית, נכון? כן. אוקיי, אז פה המספר הגדול הזה, לפני כל אות בעצם, לפני ה-S וה-P, זה מספר הקליפה. אז בקליפה הראשונה יש לי שני אלקטרונים. בקליפה השנייה, הנה, זאת הקליפה השנייה, זה וזה, יש לי שמונה, שתיים ועוד שש. בקליפה השלישית, זאת קליפה השלישית, זה, זה וגם זה. בסדר? יש לי שמונה ועוד עשר, שמונה עשרה. בקליפה הרביעית, זאת קליפה הרביעית, זה, זה וזה. יש לי גם שמונה עשרה. בסדר? למה רשום? כאילו, אתה לוקח את המספר ואתה מחבר את החזקות. כן, בעצם ככה. החזקות זה מספר אלקטרונים, זה החזקות. למה רשמת 5-1? זה לא אמור להיות 5-2? אז זה, מה, זה בדיוק מה שאמרנו. זה היה ככה, זה היה 5-2-4-D9. אתה צודק. אבל אמרנו, מתי שיש סבבה, לי... סבבה, סבבה. כן. אוקיי. יופי. אוקיי. נעשה את ה-NLMSML. את המה? המספרים הקוונטיים, כן, כן, כמובן. וואי, אבל קשה לי לצייר את כל הריבועים עכשיו. אבל בואו נצייר. תוותר על האמת. והקונפיגורציה אפשר לראות את זה, בלי ממש לצייר. ואתה רואה את ה-N4, ואתה רואה את הפלוס חצי. כן, כן, בעצם. בואו נצייר. אתה לוקח? אתה לוקח את ה-5S האחרון או... מצוין, שאלה מצוינת. האלקטרון האחרון, תמיד תשאלו אותה מה היא רוצה. אם היא רוצה את האלקטרון האחרון בקונפיגורציה האלקטרונית, אוקיי, אז אתם לוקחים את זה. אוקיי, אבל, תקשיבו טוב, זו שאלה מצוינת. תמיד האלקטרון האחרון, הכוונה בו הוא שנמצא הכי רחוק מהגרעין, בסדר? אוקיי, אתם מסדרים את זה אפילו, אחרי שאתם מציירים את זה, עדיף לצייר את זה לפי הקליפות. אוקיי, אז האלקטרון האחרון הוא שנמצא בקליפה האחרונה, שזה זה, בסדר? זה האלקטרון האחרון. אז בעצם אם מציירים רק ה-S של האלקטרון האחרון, זה בעצם ככה. אז ה-N שלו זה 5, אוקיי? ה-L שלו זה 0, ה-ML שלו זה גם 0, וה-MS שלו זה פלוס חצי. תמיד האלקטרון האחרון הוא שנמצא הכי רחוק מהגרעין. אני אגיד לכם עוד משהו מעניין. אם אתם מסתכלים על חמצן, למה זה ירוק? על חמצן, שיש לו שמונה אלקטרונים, ואנחנו מציירים את הקונפיגורציה האלקטרונית, 2P4. אם אתם שמים לב, בקליפה האחרונה יש לי 6. אוקיי? מספר האלקטרונים בקליפה האחרונה, מספר אלקטרונים בקליפה האחרונה, תמיד שווה למספר הטור. אז אנחנו יודעים שהוא נמצא בטור מספר 6. ומספר הקליפות תמיד שווה למספר השורה. אז ככה אני יודע, בגלל שיש לי שתי קליפות פה, 1 ו-2, אז אני יודע שהוא נמצא בשורה מספר 2. אז לפי הקונפיגורציה האלקטרונית, אני גם יכול לדעת באיזה טור הוא נמצא, וגם באיזה שורה הוא נמצא. מה כתוב? מספר... מספר אלקטרונים בקליפה האחרונה, הוא שווה למספר הטור, ומספר הקליפות הוא שווה למספר השורה. לא בדיוק הבנתי את זה. כמה אלקטרונים יש בקליפה האחרונה? מהי קליפה האחרונה? נכון שזה 2? כאילו חמצן זה הגרעין, יש לי קליפה 1 ו-2. הנה, קליפה ראשונה וקליפה שנייה. בקליפה שנייה יש לי 6 אלקטרונים. אז מספר האלקטרונים בקליפה שנייה, שזה קליפה האחרונה, מספר אלקטרונים בה הוא שווה למספר הטור. אם אתה מסתכל על הטבלה המחזורית,
חמצן הוא נמצא בטור מספר 6. בעמודה כאילו. כן, גם כן, אני כן. לא הבנתי מה זה טור. כן, ומספר הקליפות הוא שווה למספר השורה, כי חמצן נמצא בשורה מספר 2. ככה אפשר למקם אותו לפי שתי הערות האלה. נכון, מג'יק. חזק. חזק שרבל. ומה שנשאר זה פרמגנטיות, ונשחרר אותה. אוקיי, אז מה זה פרמגנטי? פרמגנטי זה כל דבר שיכול להימשך למגנט. אוקיי, אז איך אפשר לדעת שהאטום הזה הוא נמשך למגנט לפי הפרמגנטיות? בואו נסתכל למשל על חמצן. החמצן, לא נצייר את זה שוב פעם, אבל זה 1, 2, כאילו 1 S2, 2 S2, ואז 2 P4. 1, 2. זה לא יציב, נכון? למה אתה אומר את זה שזה לא יציב? כי זה לא מלא, נכון? כן. או שזה לא חצי. כן, חצי מלא או מלא זה יציב, נכון. אז בגלל זה חמצן זה לא הכי יציב. אבל אם מדברים על פרמגנטיות, 2S, ואז יש לי פה 2P. היא תשאל אתכם, כאילו, אם זה פרמגנטי. אם זה פרמגנטי, אז זה כן. אתם אומרים כן. למה זה פרמגנטי? אם יש לכם אלקטרונים לא מזווגים, לא מזווג, לא מזווג, זה נקרא פרמגנטי. בסדר? אז כל אטום שמכיל אלקטרונים לא מזווגים, פרמגנטי. אם זה היה למשל ככה, שזה דרך אגב שיש לו 10 אלקטרונים. מה יש לו 10 אלקטרונים בטבלה המחזורית? איזה אטום? ניאון. NE. NE, ניאון. אוקיי? אז ניאון זה ככה, אז הוא דיאמגנטי. למה הוא דיאמגנטי? כי אין לו אלקטרונים לא מזווגים. כולם מזווגים, אז הוא לא פרמגנטי. אז אם כולם מזווגים, דיאמגנטי. אם יש לא מזווגים, פרמגנטי. מזווגים, הכוונה שכל החדרים מלאים? שהכוונה כן, שכל ריבוע יש בו שני אלקטרונים, כולם יש בהם שני אלקטרונים, כולם מזווגים. ואם למשל היא שאלה אתכם מה יותר פרמגנטי, זה, כאילו זה, או זה, אז כמובן שזה יותר פרמגנטי, כי יש שלושה חדרים לא מזווגים ולא שתיים. אז ככל שיש יותר ריבועים שיש בהם אלקטרונים לא מזווגים, ככה זה יותר פרמגנטי. דרך אגב, עוד הערה האחרונה לפני שמסיימים, כל הטור השמיני, למשל הניון וכאילו למטה יותר, זה תמיד דיאמגנטי, כולם מזווגים, ובגלל זה הטור הזה הוא לא ריאקטיבי, הוא לא מגיב עם שום דבר. אוקיי? כמו ההיליום למשל, גם כולם מזווגים. כולם מזווגים אמרנו שזה יציב. הוא יציב, הוא שמח, הוא לא רוצה להגיב עם אף אחד. אז כל הטור השמיני תמיד זה יהיה דיאמגנטי, כולם מזווגים, והם הכי לא פעילים, הכי יציבים בטבלה המחזורית. זהו, סיימנו? כן, שאלות? כן, דיו מגנטי זה הכל אלקטרונים הזוגים כאילו, לא? כן, כולם זוגים. אז מה אלקטרונים הלא זוגים? מה קוראים לזה? שוב פעם? פרמגנט. פרמגנט, כן, יש דיה מגנטי ופרמגנטי. סבבה. אין בעיה. בסדר חבר'ה, היה נעים מאוד וניפגש בשישי הבא. תודה רבה לך. תודה רבה. ביי ביי.